השעה עכשיו 5:20, השריפה התחילה איפשהו בסביבות 11:30 בבוקר. לא נראה שמישהו מצליח להשתלט עליה. ממה שאנחנו רואים פה היא רק הולכת ומתפשטת לכיוון מערב, וכפי הנראה גם דרומה. לא רואים, אבל כל השמיים מעוננים מאוד, הכל מלא באפר. וזה האזור של בית אורן. המוקד שרואים רחוק צריך להיות לדעתי איפשהו באזור האנטנה, האזור הזה. נראה מה ילד לילה.